יש לי כמה דוגמאות, לראות אם אני ניתחתי את זה נכון. אוקיי, אני אבל חותר איתך למשהו אחר. אני רוצה להעביר לך מסר. אני מנסה להעביר לך מסר. אם תתפוס אותו, תתפוס אותו, ובסוף אתה תצטרך לתפוס אותו. עכשיו, מה המסר שאני מנסה להעביר לך? אני רוצה להסביר לך שמבחינתי, התהליך הוא פה, בראש, כל התהליך. כאילו בעיקרון, אתה לא צריך, ברמה יש מחשבה, דיבור, מעשה, אוקיי? ברמה הפרקטית, מבחינתי אתה לא צריך לעשות כלום. זאת אומרת, אתה יכול אפילו לשבת על הכיסא, באמצע שאתה מנקה את הבית, או שאתה רב עם מישהו, או שמישהו רב איתך, או שאתה על ההר, זה לא משנה. יש בראש משהו שאתה צריך להבין אותו. משהו, יש משהו שאתה צריך לתפוס אותו. אוקיי? כאילו זה תהליך אינטלקטואלי. עכשיו, רגע, רגע, עכשיו, יש אנשים שלא מתחברים לזה, יש אנשים שמעדיפים משהו מעשי. הם אומרים, אני רוצה, תגיד לי מה לעשות. הם בשביל להתפתח, הם אומרים, אז עזוב אותי לחשוב, אני רוצה מה לעשות. אז אם אתה רוצה מה לעשות, אני אגיד לך מה לעשות. כאילו אם אתה מרגיש שזה מופשט מדי, אז אני אגיד לך, אוקיי, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, אני אוריד אותך לרמה המעשית, כשהמטרה היא שמתוך המעשה אתה תגיע להתבוננות. אבל המטרה היא בסוף זה לא המעשה. נגיד שאני אגיד לך, אתה צריך עכשיו לתרום צדקה, אתה צריך עכשיו לא לדבר לשון הרע. לא יודע, אבל אני יכול להגיד לך, זה ככה תתפתח רוחנית, אל תדבר לשון הרע. אבל זה לא שאתה לא מדבר לשון הרע, זה מה שמפתח אותך. מה שמפתח אותך זה ההתבוננות שאתה עושה כדי לא לדבר לשון הרע. תבין, זה לא לא לדבר. אתה יכול לדבר, ואם תבין מה אתה מדבר, זה אותו דבר. עכשיו, בכל מקרה פה, אני חותר למצב של הבנה, שאתה מצליח להבין מה קורה. זה הכיוון הכללי. זאת אומרת, ממש, אם אתה איש של שכל, אז זה ממש נטו שכל. ממש כמו לפתח, כמו משוואה, כמו שיש משוואות במתמטיקה, יש פה משוואה, אתה צריך להבין אותה. סיבה, תוצאה, מחויב, אפשרי, לפני, אחרי, מעל, מתחת, להבין בדיוק, להבין, שיהיה לך מסודר בראש, לפני התוצאה, אחרי התוצאה, פוטנציאל, תבין את ההקשרים. אם תבין את זה, זה כבר לא משנה איפה אתה, איפה אתה נמצא. אז בוא נתקדם. מה? מה השאלה? לא, אז בוא נפתח את זה. לאיפה אתה רוצה שניקח את זה עכשיו? תראה, אם לא יודעים, מתחילים בהתחלה. אם לא יודעים מה רוצים, אז מתחילים בהתחלה. אתה רצית קודם לשאול שאלה, רצית להגיד שיש נושאים ספציפיים שאתה רוצה להתבונן ביחד, לא? כן. אז בוא תביא דוגמה, בוא תיקח דוגמה, תביא לי אתה דוגמה למשהו שאתה ניסית להתבונן בו, ואני אתבונן איתך איתו ביחד, כאילו להתבונן עליו ביחד, ונראה איך אתה אמור להתבונן עליו. אם זה מה שאתה רוצה, אם אתה רוצה משהו אחר, אז משהו אחר. כי אני לא מבין מה שאתה אומרת עכשיו. אז בוא אני אסביר לך. כאילו להגיד בשיחה הקודמת הייתה, נכון? אתה רוצה להבין את מה שאמרתי עכשיו? כן. אוקיי, מה אתה לא הבנת? מה הבנת ומה לא הבנת? אני אגיד לך מה הבעיה שלי, מה הבעיה? כאילו, אני רוצה לראות שאני מתקדם בכל המקום. אוקיי, יפה, יפה. אם יש שיטתיות, זה עבוד בצורה שיטתית. זה שיטתי מדויק בצורה מדויקת. עכשיו, אבל ההתקדמות, המדידה של ההתקדמות היא לפי כמה שכל יש לך, זה האינדיקציה. אם אתה רוצה לדעת כמה התקדמת, אתה בודק כמה זמן לוקח לי להבין. אם אתה נגיד קורא טקסט, לוקח לך להבין אותו 10 דקות, ואחרי שבועיים, 9 דקות, התקדמת. אם נגיד לדוגמה, זה הדרך לדעת אם התקדמת או לא, אוקיי? הדרך בשיטה שלי למדוד אם התקדמת או לא, זה בצורה השכלית, כי זה הכי מדיד. אתה נגיד שנגיד לך, איך תמדוד אם התקדמת או לא, לפי מה שאתה מרגיש. אבל אתה לא יכול לדעת, מה שאני מרגיש זה התקדמות, אולי זה פתאום מתהפך, אולי זה ישתנה. תמיד זה לא, הרגש הוא לא מדיד. אתה נגיד, אני יכול להגיד לך, נגיד יש שיטות רוחניות, נגיד איפה שמה, בקבלה, שאתה אומר, אני התקדמתי, למה? אני מרגיש שאני אוהב יותר אנשים אחרים. אבל יכול להיות שבעוד שנה אתה פתאום תשנא אותם שאתה לא זה. עכשיו, אני מדבר בצורה מדידה, שאפשר למדוד. שכל זה דבר שאפשר בדיוק לדעת. לדוגמה, אם נגיד אני מביא לך רשימת רעיונות, אני אומר לך, תמצא לי את ההפך שלהם.
אם זה לוקח לך 5 דקות, סטופר, 5 דקות, 4 דקות, 2 דקות, דקה, שנייה, ניצחת. זה המטרה, זה הדרך למדוד. ומה שיטת העבודה? שיטת העבודה זה לפתח את יכולת החשיבה. ברמה השכלית, לפתח את יכולת החשיבה, לקחת, כמו לדוגמה, נגיד שאתה לומד משהו, רעיונות, למה הוא אמר, מה הוא התכוון, מה השורש של הזה, על מה זה עצמו נשען. עכשיו, ככל שאתה רואה יותר את השורשים, אז אתה יכול יותר בקלות להפוך את הרעיונות, ואז אתה באחדות, מה שנקרא. אתה לוקח רעיון שאומר X. X, כלשהו, מותר לעשות, אסור לעשות, כדאי לעשות, צריך, לא משהו, לוקח. עכשיו, אתה אומר, מה יש מאחורה? קודם כל, לראות מה יש מאחורה. מה יש מאחורי מה שיש מאחורה? מה יש מאחורי מה שיש מאחורה? עד שאתה מגיע למקום שאתה יכול להפוך את זה. ואז אתה בעצם, ואם אתה עושה את זה הרבה פעמים, אז בסוף אתה יכול להפוך את הכל, ואתה מצליח לראות את השכל מבחוץ. ואז אתה כאילו הגעת לסוף. בואו ניקח דוגמה של מסתים לנתח. רגע, הבנת את הקו חשיבה? מה הבנת? אבל יש לי השאלה גם על זה. תכף אני אגיד את השאלה. קודם כל, הנקודה הראשונה שאני הבנתי, שהמדידה היא ההתפתחות התבונית, הסיכות של הבן אדם. עכשיו, בדוגמה, הבאת שאם קבל רשימה של נושאים להפוך אותם, עניינים, אז כמו שאתה מתפתח, אתה עושה את זה יותר מהר. או נגיד שאתה מבין אנשים יותר מהר, או נגיד לדוגמה, נגיד שמישהו אומר לך משפט, אתה פתאום מתחיל להבין עוד דברים שהוא לא אמר. קודם, מה הוא אמר, הבנת. עכשיו אתה גם רואה גם, למה הוא אמר את זה? למה הוא אמר את זה? אתה פתאום מבין עוד דברים. למה הוא אמר את המילים ככה? למה הוא לא אמר הפוך? מבין? שזה מה שאתה לומד דרך אגב. בלימוד שלך, זה מה שלומדים. כן. למה אומר ככה? למה לא אומר? למה אומר ככה? למה אומר קודם את זה ואחר כך את זה? בדיוק, אותו דבר, אותו דבר. אז זה השאלה השנייה. ככה, אבל בכל החיים, בכל התחויות. אבל זה השאלה שרציתי לשאול. אז למה יש אנשים מאוד חכמים, נגיד, יש להם פרופסורה במספר נושאים וכדומה, אז מה, הם נגיד יותר קרובים לאמת? כן. אני יודע שזה לא ככה. כן, הנה, אז לכאורה זה ככה. בסיפור של רבי נחמן, תקשיב, בסיפור של רבי נחמן, על הבעל תפילה, יש סיפור על הבעל תפילה, אתה מכיר את הסיפור? לא, אז לא. מסופר שהבעל תפילה היה צריך להחזיר את כל העולם בתשובה. אז כתוב שהיה לו הכי קל להחזיר בתשובה את הפילוסופים. למה? כי הם היו הכי חכמים. אם יש לך יותר שכל, יותר קל לקרב אותך לשורש. אתה מבין? בעיקרון, אפשר, גם משוגע, אפשר להביא אותו לסוף, עם אמונה. אומרים לו, תאמין שזה אחד, הוא מאמין והוא בסוף. אבל זה לא שלו, הוא רק מאמין. אבל בן אדם חכם, אתה מסביר לו, הוא מבין וזה שלו. שניהם יכולים להגיע לסוף. אבל אם הוא עם שכל, ככל שיש לו יותר שכל, ככל שהוא יותר חריף, יותר מבין, אז ככל שהוא יותר שכלי, אז יותר קל להביא אותו להבנה הסופית. זאת אומרת, פרופסור, יש לו יותר סיכוי להבין אותי מאשר מישהו אחר. לא פעם, יש גם אפשר להביא היפוך, בסדר? אבל זה גם ככה. יש גם צדדים לפה. זה בסדר, יש... אני אגמר נגיד. כן. נושא ש... מה שדיברנו, שמצביר את הטכנים. נושא של איסור מעלית עין. עכשיו אנחנו לוקחים נושא חדש. כן, דוגמה. יפה, אוקיי. דוגמה. הנה, כבר אני יודע מה יש מאחורה. אגב, אתה אומר לי את עין, אוקיי, הבנתי. בוא נפתח אותו, אוקיי. אז בוא נגיד את הדברים ההלכתיים, אחר כך נראה איך אנחנו מפתחים את העין. הדבר ההלכתי הוא שיש איסור לשתות דם. אני רוצה להביא אותך למצב, יש ביהדות מושג שאומרים שכינה מדברת מגרונו. אתה מכיר את המושג הזה? כן. אז אני רוצה שאתה תגיע למצב שכשאתה שומע מישהו מדבר, אתה תשמע את השכינה מדברת מגרונו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאתה ממש תראה את, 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 את השכל של האלוהים לפני הבריאה, איך הוא מתלבש בדיבור של הבן אדם. שכשהוא אומר, מה אתה עושה? אסור מעלית עין. אתה תבין מה יש מאחורה, מה הוא בעצם אומר לך, מה מסתתר מאחורי המהלך. אתה כאילו תמיד תראה איך הראשון מתבטא בכל הצורות.
בערך לגבס. אז הנה, אתה חומד, לא, אני מסביר את הכיוון, אני מסביר לך מה הכיוון. איך תגיע לזה? אתה לוקח את מה שהוא אומר, למה הוא אמר את זה? למה הוא אמר את זה? למה הוא אמר את זה? למה שאתה מגיע לנושא? יאללה אני נתקדם. אז אני אקדם אותך. אני פה לקראת נושא שאני מתקדם. כן, נגיד, אני הגעתי איך אני יכול לקדם. אוקיי, אוקיי. אז הדבר היחדים, נגיד, היבשים, המעשים לכאורה, אז כתוב שיש אסור לשתות דם של בהמה וחיה. אוקיי. לא עושה את זה. אבל כתוב שמותר לשתות דם דגים. בהלכה, איזה הלכה? בתורה, בגמרא? בגמרא, אבל כן בגמרא. מה כתוב ש? מותר לשתות דם דגים. מותר לשתות דם דגים ואסור לשתות דם בהמה וחיה. כן, בעוף. אוקיי. בסדר. זה הבסיס ההלכתי. אחר כך... זה מדרבנן, מדאורייתא? מדאורייתא, מדאורייתא. מהתורה, לפי התורה, דם דגים מותר, דם בהמה וחיה אסור. זה מהתורה. כן. אוקיי. עכשיו כתוב שדם דגים... אסור לשתות אותו כמות שהוא, כי זה מעלית עין. כמות שהוא. אסור לשתות דם דגים מדרבנן, משום מעלית עין. כל דם דגים? מה זה כמות שהוא? דם דגים, בכוס. ואם הוא לא כמות שהוא? לא, תכף נראה מתי מותר. אני הבנתי. מה, מתי מותר? אם לא... אם הוא שם קסקסים בתוך הכוס דם, דגים. שאז יודעים שאז זה מעלית עין. ניכר שזה דם דגים. אוקיי, אבל זה מדאורייתא, ומדרבנן שניהם אסור. אלא אם כן יודעים שזה דם דגים. כן, אוקיי. נו, כן, אוקיי, אז... אז נגיד התמוננתי בזה, מה, למה הגעתי? אתה רוצה לשמוע? כן. אז אני הגעתי בעצם פה, זה... עכשיו, המטרה של הלימוד היא שתמיד גם תבין מה אתה יכול ללמוד לעצמך ממה שלמדת פה. נכון. איפה מה שלמדתי פה עוזר לי עכשיו בבוקר. זה מה שעשיתי. נכון, אוקיי, אז בואו קודם כל נבין מה אמרו פה. אוקיי, אז אוקיי, אז מה ניסית להבין? מה אתה רוצה? מה ניסית להבין? בעצם מה שרוצים להגיד לי פה, איך שאני תופס אותך בהיבט החיצוני, ואיך אני צריך לתפוס אותך בהיבט הפנימי שלך. עוד פעם. זה כמו את תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו. לפעמים... אבל פה זה הפוך. לא. אז אל תסתכל במה שיש בו, תסתכל בקנקן. לא, הוא שותה דם דגים. כן. אז בעצם, לפי האמת הוא שותה דם מותר. נגיד, נכון. נגיד, לפי הרעיונות שלך, אני נמצא באחדות נגיד. אבל לא, אל תזוף לרעיונות, לא פתק על הפשט. אז אני אומר, אסתכל, אני רואה אותו כאילו שותה דם דגים. אבל אם אני מסתכל אל הפנימית, מפני הפנימית, מה שבתוך הדבר, לא במענה החיצוני שלו, אז בעצם הוא שותה דם מותר. נכון, אבל פה זה הפוך. לא. פה זה בדיוק שכל הפוך. זה לא אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו, זה הפוך. אל תסתכל במה שיש בו, תסתכל בקנקן. פה זה בדיוק הפוך. אתה לא מבין את זה? אתה מבין מה אני מסביר לך? פה זה הפוך. נכון. פה זה אל תסתכל במה שיש בו, אל תסתכל אם זה דם דגים או דם בהמה, תסתכל בקנקן. אם בקנקן זה נראה כמו דם רגיל, אסור. אם בקנקן יש קסקסים, מותר. בדיוק הפוך. כן, אבל... לא, פה זה הפוך אבל. פה אומרים לך, אם בקנקן כתוב זה דם דגים, מותר. אם בקנקן לא כתוב זה דם דגים, אסור. נכון. זאת אומרת, אומרים לך, אל תסתכל במה שיש בקנקן. לא משנה לי מה יש בקנקן. משנה איך הקנקן יראה. אם בקנקן יש עליו קסקסים, אז מותר. אבל אם אין עליו קסקסים, אסור למרות שהוא תקשר. לא, אבל פה כאילו נותנים לי עצה, איך אני אנצל שאני לא, שההתייחסות שלי לא תהיה חיצונית. איך, אני רואה אותו, נכון? אני רואה שותה דם. אז איך אני, איך, מה יגרום לי, זאת אומרת, מה יגרום לי לראות את המעשה הפנימי ולא את החיצונית? הקנקן. לא, אני רואה. תסתכל בקנקן, אתה לא רואה בקנקן קסקסים? הפוך. בדיוק הפוך, השכל שלך הפוך. תקשיב, יש לנו חיצוני ופנימי. נכון. את מה הוא שותה? את הדם. נכון. מה החיצוני? הקסקסים. הוא לא שותה את הקסקסים. זה לא אומרים, אם יש דם, מותר לך לאכול את הקסקסים. אומרים, לא, אם יש קסקסים, מותר לך לשתות את הדם. זאת אומרת, מה הפנימי? הדם. מה החיצוני? הקסקסים. מה מאפשר לנו לשתות את הדם, את הדם הזה? הקסקסים. זאת אומרת, רואים לך, תקשיב, תסתכל בחיצוני. לא אכפת לי פנימי, אתה צריך להיות, אני לא אכפת לי כמה אתה דתי, אתה צריך להיות גם לבוש כמו דתי, לא רק, זה גם תהיה לבוש.
מבין? זה מה שאמרים לך. משום מרית עין. רגע, בוא נעשה לזרום אותי, קודם. אני אזרום אותך. אני אזרום אותך. משם תקחתי לנקודה. לא, קודם כל צריך להבין את הפשט. קודם כל להבין את הפשט, אחר כך ננסה להפוך אותו, לראות. לא, אבל אני מנסה למצוא כאילו את הרעיון בהלכה. אז אם אתה מנסה למצוא את הרעיון בהלכה, אתה כבר קפצת קדימה. אתה כבר קפצת לשלב שאומר שאם יש קסקסים זה מותר. נכון? נכון. בוא קודם כל תנסה להבין למה אסור. אתה כבר קפצת ליוצא מן הכלל. תראה, איך ההלכה בנויה? ההלכה אומרת, תראה, בהמה וחיה אסור, דגים מותר. עכשיו, קודם כל תעצור פה. עכשיו, כשאתה לומד את זה, אתה צריך לעצור, סטופ, לעצור. קודם כל להבין למה דגים מותר ובהמה וחיה אסור. קודם כל להבין למה, לפני שאתה קופץ לי מדרבנן ועם קסקסים, קודם כל להבין את הפשט. עכשיו רגע, עכשיו. יכול להיות שגידו לך, גזרת הכתוב. אם אומרים גזרת הכתוב, אתה לא מנסה לחקור. כי זה כאילו אומרים לך, אין שכל, תאמין. אין מה לחקור. אבל אם אומרים לך, זה לא גזרת הכתוב, אתה קודם כל צריך להבין למה זה ככה. קודם כל במהלך, כשאתה לומד את הסוגיה, קודם כל, למה דגים מותר ומה לך אסור. שמה התשובה? גזרת הכתוב או שיש סיבה אחרת? לא, אבל ההקשר של הדיון היה בהקשר של מה איתן, לא בהקשר של... כשאתה לומד הלכה, הבנתי, טוב, טוב. אוקיי, בעיקרון, אבל בעיקרון, לא, אבל בעיקרון, הבנתי. אבל בעיקרון שאתה לומד סוגיה, קודם כל צריך להכין בבסיס. קודם כל, אמרו זה מותר לעשות, למה זה מותר, למה זה אסור. קודם כל לבנות את הבסיס. אחר כך למה אם ככה ולמה ככה. אוקיי. אז, ולמה באמת דגים מותר ובמה וחיה אסור? לא בלדת? לא. אז מה קורה איתך? טוב, בוא נתקדם. לא, אבל הנושא שלי בכלל... לא משנה, הבנתי, טוב. בוא נתקדם. אז אמרו, דגים מותר, במה וחיה אסור, ככה. עכשיו אנחנו כאילו בודקים את ההלכה מכאן והלאה. נכון, אוקיי, עכשיו אמרו, מדרבנן אסור גם דם דגים מפני מרית עין. כן. בוא ננסה להבין את זה. לפני שאתה קופץ לי למה המשמעות של קסקסים מותר, קודם כל בוא ננסה להבין מה המשמעות של מה זה מרית עין. לא, עכשיו תלמד טוב איך מנתחים. אתה קפצת, מה זה אומר קסקסים מותר? קודם כל תנסה להבין למה בלי קסקסים אסור. איך זה בנוי? דגים מותר, במה וחיה אסור. אוקיי? נכון. יפה, עכשיו, באידיאל אתה צריך לחקור למה. נכון. אבל אתה כבר התחלנו, בוא נגיד שזה בדקנו, בוא נלך ללמה אסור... עכשיו, מה אמרו חכמים? אמרו, גם דגים אסור מפני מרית עין. עכשיו, אתה צריך לעצור כאן. לפני שאתה מתקדם מקדים, בוא תקודם כל תעצור כאן. אוקיי, עכשיו בוא נעצור. עכשיו, מה זה? עכשיו, מה אתה צריך לשאול את עצמך? למה אסור לשתות דם דגים מפני מרית עין? עכשיו, איך אתה חוקר את זה עצמו? איך חוקרים את זה עצמו? אתה הולך עכשיו צעד אחד אחורה טיפה. אתה אומר, קודם כל בוא ננסה להבין מה זה מרית עין. קודם כל בוא נבין מה זה מרית עין. ואחרי שנבין מה זה מרית עין, נבין איך המרית העין הזה משפיע על הנושא של המותר או האסור. זאת אומרת, תתרכז טוב טוב, אל תשאל מיד למה אסור מפני מרית העין. תשאל מה זה מרית העין, ואחר כך למה אסור. אתה מבין? זה כמו להגיד שמישהו אומר, תגיד לי, אם ככה אז ככה, אני אומר לו, בוא נבדוק מה זה ככה, בוא נבדוק מה זה ככה, ואז נראה אם ככה אז ככה. לא ישר לקפוץ אם ככה, אתה מבין? יפה. אז בוא ננסה להבין. אני כאילו ללכת, לפרק את זה לרעיונות. קודם כל, מה זה רעיון של מרית עין? מה זה רעיון של אסור? ואז בוא ננסה להבין למה מפני מרית עין אסור. אוקיי? אז מה אתה מבין? מה אתה חושב? בפשט שלו או במופשט שלו? לא, פשט. קודם כל פשט. אתה מתחיל עם פשט. הפשט הוא כזה, הפשט הוא עולה, יש שתי אפשרויות. חשש אחד, שאנשים יחשדו במי ששותה דם דגים, שהוא שותה דם... כשמתחילים פשט, אז הולכים עוד צעד אחד אחורה. פשט, מתחילים מהמילים, מראית עין. כן. מה זה מראית עין? הרואה. אם אתה כבר הולך לפשט, אז בוא תלך לפשט של הפשט. מראית עין, פירושו ראיית העין. זה הפירוש הפשוט. נכון. מה זה מראית עין? ראיית העין. אוקיי, אוקיי, עכשיו בוא נתקדם. מה זה אומר? מה זה אומר מרית עין? מה המשמעות של זה?
המשמעות של זה שהכללית, הכללית. הכללית היא או הרואה יסבור שאתה עושה איסור, או בזמן שאתה לא עושה איסור. או, כן, יחשוד בך שאתה עושה איסור, או בזמן שאתה לא עושה איסור. או, בחילופין, הוא יחשוב שמותר לשתות דם. יש שתי אפשרויות ש... מראית עין זה או שהוא יחשוב שזה אסור ואז יחשוב שעשית עבירה, או שהוא יחשוב שזה לא עשית רע, הנה למותר, אם אתה שותה דם. אוקיי, אבל תשים לב, אבל תשים לב שאתה קפצת פנימה. תפשיט את זה צעד אחד אחורה, אתה כבר קפצת לאיזה נזקים יכולים להיגרם במראית עין. אתה ענית לשאלה, איזה נזקים יגרמו במראית העין? ואז אמרת אחד, שהוא יחשוב שעשית איסור, ואז יהיה חילול שם שמיים, שתיים, שהוא יחשוב שזה מותר, ואז יהיה עבירה, נגיד. אתה כבר ענית לשאלה אחרת, אבל עוד לא ענית מה זה מראית העין. קודם כל אני רוצה כאילו להסתכל את זה בהופשט, מה זה מראית העין? אתה מבין מה אני אומר? אתה כבר הלכת ללבושים. אתה כבר צמצמת, לך אחורה, מה זה מראית העין? אם אתה לבד נגיד, עכשיו תגיד לי מה שאסור במראית עין, אסור גם לבד, אוקיי? אבל תקשיב. בוא נגיד שאתה לבד, מה זה מראית עין? יש מראית עין מתקיימת כאשר... מה זה מושג מראית עין? נראה ש... אתה ענית לשאלה איזה נזקים יכולים להיגרם במראית עין, אבל לא ענית מה זה מראית עין. אני אומר איזה המופשט של זה. מראית עין זה לפי הראייה. ראייה של מי, של מה, מה הוא ראה, מה הוא לא ראה, למה הוא ראה, למה הוא לא ראה. אבל באופן כללי מראית עין, לפי ראיית העין זה... ראיית העין של מי? מה זה ראיית העין ולא מה? רואים, מפני מראית עין ולא מה, מה אנחנו שוללים? ולא בפועל באמת. לא, תרכז טוב טוב. לא, אסור מפני מראית עין. אבל כשאני אומר מפני מראית עין, מה ההפך של מראית עין? עיריית עין? מה? סתר וסתר, מה? לדוגמה, לדוגמה, אם נגיד לא רואים אותך, אם נגיד לא רואים אותך, אם נגיד לא רואים אותך, אין מראית עין. לא ראיית עין. זה היה הכוונה? תסתכל, אומרים לך, אל תעשה משהו מפני מראית עין, אוקיי? עכשיו, בוא ננסה להבין מה זה מראית עין. מה המשמעות של המושג מראית עין? מה זה מראית עין? אומרים לך שיש מישהו... לא, אני רוצה שאתה תוציא את זה. אני אשאל את השאלות, אתה תביא את התשובה. אוקיי. דרך אגב, ככל שיהיה לך יותר הקדמות, אתה גם תבין יותר טוב כבר את הלבושים. זאת אומרת, אני, ברגע שאני רואה טקסט, אני לא מנסה להבין אותו, אני פשוט בודק איך הוא דומה למה שאני כבר יודע. אני אומר, אוקיי, איזה תהליך, אני כבר מכיר את התהליכים, ואני אומר, איזה תהליך מלובש פה? זאת אומרת, ככל שתבין יותר טוב את ההקדמות של הרעיונות הבסיסיים, אז שאתה תראה, הדבר אפשר לקפוץ לך מה יש מאחוריו, איזה רעיון מסתתר מאחוריו. כשאתה אומר רעיון בסיסי, למה אתה מתכוון? לאיזה? לדוגמה של האפשרי נובע במחויב. התוצאה היא אחרי הסיבה. באחדות הסיבה והתוצאה הם אחד. רעיונות כאלה. מה, יש כמה מודלים או שיש? יש, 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 לא, לא, יש. בסוף זה מצטמצם לנו לאחד. בסוף, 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 יש לנו רעיון אחד, שהכל זה לבושים שלו. תבין, אבל זה בסוף. עכשיו, אני נגיד שישר אמרת לי מראית עין, ישר היה לי קפיצה בראש, מילה מסוימת. ישר קפץ לי בראש מילה מסוימת. בסדר, בוא נראה לעשות. כאילו זה מודל לחשיבה מסוים, כן? ישר אמרתי, או, הנה, זה מדובר על מה שכתוב שם. כאילו ישר אמרתי, או, אז זה מקביל לרעיון הזה. כאילו כבר יש את הרעיונות נמצאים, עכשיו רק איזה רעיון זה משקף. כן. אוקיי, אז דבר. מה זה... אז בוא נחשוב, מה זה מראית עין? מה הרעיון של מראית עין? מה יש מאחורי הרעיון של מראית עין? שאומרים לך מפני מראית עין, בוא נניח, האם יכול להיות עולם שלא יהיה בו מראית עין? כן? אולי משהו חשיכה, בחשיכה, שכל העולם חשוך?
אוקיי, מה ההפך? שכל עולם נגיד מואר. עכשיו, מה זה אומר? מה זה אומר מרית עין? מרית עין מייצגת משהו. מרית עין, מה זה מרית עין? ראיית העין. מי ראה? העין. מי ראה? העין. אוקיי? מי לא ראה? מראית עין. מי לא ראה? אתה יודע, מפני מרית עין, אבל מי לא ראה? מה שמעבר לעין? מה מעבר לעין? יש מישהו שאם הוא היה רואה, אז לא היה בעיה. אבל בגלל שהוא לא ראה, ורק העין ראתה... השכל נגיד. כדוגמה, נכון, נכון, נכון. כשיש קסקסים, גם אז הוא רואה שאתה שותה דם. אבל אז השכל רואה שזה לא בהמה בחיה. אתה מבין? מרית עין פירושו הדמיון, המדמה, כוח המדמה. אתה מכיר את המושג כוח המדמה? כן. כוח המדמה, מפני מרית עין פירושו מפני האמונה. כי אם היה עולם שיש בו רק שכל, ורק ידיעה, ורק אמת, אז לא היה בעיה. אם כולם יודעים את האמת, וכולם לא יכולים לשקר, וכולם לא יכולים להאמין, אז אין בעיה. כי כולם יודעים שאתה שותה דם, דגים, למרות שאין קסקסים לאדום. אבל בגלל שהשכל לא רואה, ורק העין רואה שזה חושים, ולא השכל, השכל לא רואה, רק העין, אז מתחילות הבעיות. כי אז במדמה, הוא מדמה מילטה למילטה, מה שנקרא. הוא עושה דימוי מילטה למילטה, הוא מדמה דבר לדבר. הוא מדמה שאם זה נראה כמו דם, אז כנראה שזה דם בהמה וחיה. הוא לא מטיל ספק. הצופה, תראה את התהליך. אתה נגיד יושב, דוגמה, בן אדם יושב. למה אני לא אומר אתה? כי מבחינתי אתה תעשה מה שאתה רוצה. אמרתי בן אדם, אתה מבין מה אמרתי עכשיו? אני לא אומר אתה יושב ואני גם תכף תראה, תסתכל. בן אדם יושב והוא יודע שזה דם דגים וזה דם בהמה וחיה. הוא יודע את זה, הוא יודע. הוא לא מאמין, הוא יודע. הוא שחט את הבהמה וחיה, שם את הדם פה, הרג את הדם, שם את הדם שם. עכשיו, הוא יודע שזה דגים וזה בהמה וחיה. הוא לא מאמין שזה בהמה וחיה ושזה דגים. הוא יודע את זה. הוא משתמש בשכל. זה לא מרית עין. הוא יודע את הדבר, הוא יודע אותו. אצלו זה מחויב. אצלו מחויב שזה דם דגים, אצל האדם עצמו. מחויב שזה דם דגים, ומחויב שזה דם בהמה וחיה. מחויב, הוא בוודאות. הצופה שצופה בו מרחוק, לא יודע. אפשרי שזה דם דגים, ואפשרי שזה דם בהמה וחיה, ואפשרי שזה דם בהמה וחיה, אפשרי שזה דם דגים. אצלו זה אפשרי, זה לא מחויב, זה אפשרי. ואז בגלל שהוא לא יודע את הדבר בוודאות, בגלל שהוא לא יודע את הדבר בוודאות, אז מה שקורה זה שאם הוא היה איש אמת, ולא היה לו יכולת לדמיין ולשקר, אז גם לא היה בעיה. כי כולם היו יודעים את האמת. כולם יודעים שזה דם דגים, וזה דם בהמה וחיה, אבל לא איש אמת. ולא רק שהוא לא איש אמת, הוא גם לא מטיל ספק. כי אם הוא היה מטיל ספק, הוא היה הולך בשואל. הוא אומר לי, תגיד לי, זה דם דגים? מותר לאכול דם דגים? אסור לאכול דם דגים? אבל הוא גם לא איש אמת, וגם הוא כל כך לא איש אמת, שהוא אפילו לא מטיל ספק. כי הצופה בחוץ, אצלו שהוא רואה דם, אפשרי שזה דם דגים, אפשרי שזה דם בהמה וחיה. עכשיו, הוא לא יודע בוודאות, אז קודם כל יש לו חוסר ידיעה שכלית. אבל הבעיה היותר חמורה שלו, שהוא גם לא שואל. כי אם הוא היה שואל, אז גם כן בעיה, שישאל. אם הוא שואל, אם היינו יודעים שהוא שואל, אז אין לנו בעיה. כי הוא לא יכול לחשוב שעשית איסור, כי הוא לא שאל, והוא לא יכול לחשוב שזה מותר, כי הוא גם לא שאל. הוא פשוט צריך לשאול. אבל הצופה שצופה, הוא גם לא יודע, וגם בנוסף לכל, הוא גם כן קוקו, והוא, יש לו דמיונות, הוא סובל באיזה מחלה שקוראים לה מחלת הנה.
זה אמונה. אז הוא מאמין שאם זה נראה כמו דם, אז כנראה שזה דם בהמה וחיה. למה? ככה. ככה הוא מאמין. הוא מאמין. הוא אומר, אם זה נראה כמו דם, זה דם בהמה. ככה הוא מאמין. אז הוא אומר לך, תקשיב, הבן אדם הזה הוא איש על אמונה. הוא לא בשכל בודק, הוא איש על אמונה. עכשיו, אנחנו מרחמים עליו. אנחנו, לא, בכמה סיבות. זה קודם כל, זה בראש מריטאי. עכשיו, במדבש שלו, בדמיון, הוא דימה דבר לדבר. הוא ראה דם. בפנימי שלו זה דם דגים. בחיצוני שלו זה נראה כמו דם בהמה וחיה. ובמדבר הוא דימה את החיצוני. הוא לא הסתכל על המהות של הדבר, הוא הסתכל על הלבוש החיצוני. בחיצוני זה נראה אותו דבר, הוא אומר, אם זה נראה אותו דבר, אז זה... אז אותו דבר. אבל מי אמר זה אותו דבר? אתה בדקת? הסתכלת בפנימי או הסתכלת רק בקנקן? תבין, אבל הבן אדם החיצוני, הוא מסתכל בקנקן, הוא לא מסתכל במה שיש בו, הוא לא הולך לבדוק אם זה דם דגים או דם בהמה וחיה, הוא מסתכל על הקנקן. עכשיו, מה שיותר גרוע, זה לא רק שהוא מסתכל על הקנקן, זה שהוא גם לא מטיל ספק. כי אם היינו יודעים שהוא מטיל ספק, אז גם אין בעיה, שיבוא, שישאל. אבל הבן אדם שצופה, לא רק שהוא מסתכל בקנקן, הוא גם כן דן לקו חובה, והוא יפרש מה שהוא רוצה לפרש, והוא יפרש שזה היה דם דגים, שזה היה דם בהמה וחיה, ואז הוא יכול או לעשות איסור, או שיכול להיות חילול שם שמיים כלפיו. אתה מבין? או שהוא יחשוב שזה מותר, או שהוא יחשוב שעשית איסור. ולכן אנחנו מתחשבים בו, ואנחנו אומרים לך, תקשיב, אנחנו מבינים שאתה מצדך יודע את האמת. אתה יודע... שזה מותר וזה אסור. אתה לא מאמין, אתה יודע שזה דם דגים וזה, אבל הוא איש של אמונה, הוא לא יודע. הוא מסתכל על הקנקן ולא על מה שיש בו, והוא מדמה מילטה למילטה בטעות, בלי לתת ספק. כי אני מחדד לך שם את הלכים. דבר ראשון, הוא לא יודע את האמת. דבר שני, הוא גם לא מטיל ספק. זאת אומרת, אם הוא אפילו מטיל ספק, גם כן לא הייתה בעיה. ולכן, זה מוביל לכך שאסור לשתות דם דגים, כאשר יש חשש שהמדמה של הצופה יתבלבל. הבנת? אבל אם זה עם קסקסים, אז למרות שבעין הוא רואה דם, אבל זה כאילו מחייב עבורו שזה דם דגים ולא דם בהמה וחיה. כי אז זה יוצא מבחינת אפשרי, ועובר לבחינת מחויב. האפשרי הפך להיות מחויב. עכשיו, תתרכז טוב טוב. תתרכז טוב טוב. בהתחלה שהוא רואה את הדם דגים, הצופה, ברמה האובייקטיבית שהוא לא יודע אם זה דם דגים או דם בהמה וחיה, אצלו זה אפשרי. אבל הוא, בגלל שהוא פושע, הוא מחייב שזה דם בהמה וחיה. ואת הוא לוקח את האפשרי שזה דם, והוא מחייב, הוא אומר, לא, זה לא רק דם, הוא מלביש עליו את הצורה. של אדם בהמה וחיה. זאת אומרת, הוא מחייב את האפשרי. וברגע שאנחנו שמים דם דגים, שאנחנו שמים את הקסקסים, אז במילא אנחנו הופכים לו את המחויב. אנחנו אומרים לו, מה שהיית בטוח שזה ככה, עכשיו תהיה בטוח הפוך. באמצעות שאנחנו מוסיפים לו משהו. אז שהוספנו לו משהו, אז משהו היה בטוח, אז מצד האמת האובייקטיבית, היה לו קודם בספק. אבל הוא עצמו, הוא פושע. הוא לא... נשאר בספק, הוא אומר לא, הוא ראיתי אותו שותה דם בהמה וחיה. זאת אומרת, הוא לקח אפשרי והפך אותו למחויב לא נכון. זאת אומרת, הוא חייב לכיוון הלא נכון את האפשרי, כי האמונה שלו כל כך חזקה שהוא מאמין שאם זה נראה אותו דבר, אז זה דם דגים. דם בהמה וחיה. מי אמר לך? אולי זה דם דגים. מה אתה יודע? אבל הוא כל כך מאמין שהוא לקח את הספק והפך אותו למחויב. ואז אנחנו אומרים, אנחנו עכשיו נתן לו בשכל לראות את הקסקסים, ואז אנחנו כאילו נתנו לשכל שלו, הוספנו לו אינפורמציה על המידע הקיים, ואז אנחנו מניחים, אנחנו מאמינים, שאם הוא יראה את הקסקסים, אז הוא יגיד, זה לא דם בערך, זה דם דגים. זה הסיפור. מה הבנת? מה אתה אומר בכלל? מה אתה אומר? אתה רואה את התהליך? מחויב, אפשרי, אמונה, שכל, דמיון,
ספק, להטיל ספק, לא להטיל ספק, הפך, הוציא, אינפורמציה, יש ידע, אין ידע, חסר ידע, יש, אותו תהליך. כן, אבל איך אני מתקרב לזה בכלל? איך אתה מתקרב למה? לעשות, להבין דברים. קודם כל, הבנת? מה הבנת? תסביר. לפני שאתה מסביר, אני אוסיף לך עוד משהו. עכשיו, למה מה שאסור מפני מרית עין, אסור גם בחדרים? בדיוק כמו אותו סיבה. בדיוק כמו אותו סיבה. למה בדיוק כמו אותו סיבה? כי הבן אדם, אם הוא היה עובד רק לפי שכל, אז אין בעיה. בחוץ אסור, בבית מותר. אבל בגלל שהבן אדם עצמו עובד לפי אמונה, אז מה שקורה זה שאם הבן אדם מתרגל לעשות בבית, אז הוא אחר כך יכול בטעות גם לעשות בחוץ. עוד פעם, זה בדיוק אותו דבר. תראה, מה אמרנו קודם? למה אסור גם דם דגים מפני מרית עין? אוקיי? עכשיו מרית עין של מישהו אחר. עכשיו פה אנחנו רואים את אותו דבר רק על עצמך, מפני מרית עין שלך. זאת אומרת, אם אתה תתרגל בבית לעשות משהו, אז יכולה להיות לך מרית עין שתגרום לך לחשוב שזה מותר, ואז אתה תעשה את זה בחוץ. אולי אתה תתאה? לא תתאה בעצמך? מפני מרית עין של עצמך. זאת אומרת, אם אתה תתרגל לשתות דם דגים בבית, למרות שמותר, כי אין מרית עין חיצונית, אבל זה יכול להביא לבעיה שאתה בטעות תעשה מרית עין לעצמך. זאת אומרת, אתה בטעות תחשוב שמותר, ואז אתה גם בחוץ תשתה דם דגים, ואז יהיה מרית עין של מישהו אחר. זאת אומרת, מרית עין של מרית עין. ולא חוששים שאתה בעצמך תכנס לדמיון? מה? ולא חוששים שאתה בעצמך חושב שמותר? אם היינו יודעים שכולם יש להם רק שכל, אז לא היה בעיה. למה? כי אין מרית עין. הוא ישאל, הוא יברר, או שהוא ידע או שהוא יטיל ספק. אוקיי? עכשיו, אם עוד פעם, אם היינו יודעים שכולם יש להם רק שכל, היה מותר לשתות דם דגים, אסור לשתות דם ביום אחד תמיד. ובגלל שיש אנשים שיש להם אמונה, אז הם, ולא רק שיש להם אמונה, יש להם גם כן, גם חסר להם ידיעה, וגם כן הם לא מטילים ספק, והם עוד מאמינים בדבר שקר, לכן מפני מרית עין אסור. אבל זה מישהו חיצוני. עכשיו, אם יבוא בן אדם ויגיד, רגע, אבל אני עצמי, יש לי רק שכל. אז עכשיו, אם היו חושבים שלך יש רק שכל, אז היו אומרים לך, אין בעיה, ואתה עצמך בחוץ. אל תשתה דם דגים, בגלל שהוא אין לו שכל, ובבית תשתה דם דגים כי מותר. אבל מה שחכמים אומרים זה שגם לך אין שכל, ושגם אתה לא פועל מתוך מודעות עצמית, גם אתה עושה דברים מתוך הרגל. אתה אומר, אני מאמין שמותר. למה? כי אני רגיל בבית. אז אומרים לך, אם בן אדם כל פעולה שהוא היה עושה, הוא היה מודע לפעולה עצמה. למה אני עושה? מותר, אסור, מותר, בודק. לא היה בעיה. בבית תשתה, בחוץ אל תשתה. אבל הבן אדם עצמו, הוא עצמו פועל מתוך אמונה. הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל זה מותר. למה זה מותר? רגע, אבל בבית שתיתי. לא, בבית זה היה מותר כי אין מרית עין בחוץ. הבן אדם יכול להאמין, אם הוא כל הזמן יתרגל לשתות בבית דם דגים, כשהוא יגיע לבחוץ, הוא יכול להאמין שבחוץ מותר לשתות דם דגים, כי הוא רגיל לשתות דם דגים בבית. לכן אמרו לו, אל תשתה גם דם דגים בבית. הבנת? את המהלך השני? אני לא הבנתי. בוא נתחיל בראשון. אני רציתי לראות שזה מתחבר. למה אנחנו צריכים לאסור עליו בביתו שמה יצא ויעשה? כי המדמה שלו, יכול לבלבל אותו בחוץ. אם היינו יודעים... המדמה שלו לא יכול לבלבל אותו בתוך הבית? עוד פעם? המדמה שלו לא יכול לטעות אותו גם שהוא בתוך הבית כל הזמן? במה לטעות אותו? לטוס זה שהוא יחשוב שאולי ייכנס לו דמיון, שאולי גם דם בהמה מותר. יכול להיות, זה גם שאלה. לכן לפעמים הוא סייג. אבל תראה, זה אני כבר לא יודע, כי אפשר להגיד, התורה אמרה שדם דגים מותר. יכול להיות שחכמים יגידו, למרות שהתורה אמרה שדם דגים מותר, אסור גם דם דגים, שמא תאכל דם דם בהמה חיה. גם זה יש לפי, גם זה קיים. אבל אתה אומר שפוזמה לטעין כאילו למישהו אחר. אבל פה לא אמרו את זה, לא אמרו אסור כדי שאתה עצמך לא תתן.
הוא אסור כדי שהוא לא יחשוב. ושאומרים אסור גם בבית, זה כדי שאתה לא תטעה בחוץ בגלל שבבית מותר. וזה בדיוק אותו שכל, בדיוק אותו דבר. כי אם הבן אדם מסתכל על כל דבר בפני עצמו, זה דם דגים, זה דם ערך חיים, עכשיו אם בן אדם מסתכל על כל דבר בפני עצמו, זאת אומרת בבית מותר, בחוץ אסור. אבל המוח לא בודק כל דבר בשכל, המוח מאמין, המוח פועל לפי אמונה, ואז המוח מאמין שאם הוא רגיל כל בוקר לשתות, אז עכשיו מישהו יבוא לידו הוא גם ישתה. לכן אמרו, אל תעשה. הרגל זה כמו דמיון? הרגל ודמיון זאת אמונה, והרגל זה אותו דבר, ודמיון זה אותו דבר, הכל אותו דבר. למה? כי שכל זה כל דבר אתה בודק אותו. אמונה זה, אני מאמין, אני רגיל ככה, ככה אני רגיל, מאמין שזה ככה. לא, ככה אני רגיל, אני רגיל לראות, כשאני רואה דם, אני בדרך כלל חושב שזה מאמר בחיה, אז אני מאמין שגם הדגים זה מאמר בחיה, אני רגיל, ככה אני רגיל. מה הבנת? מעלית עין זה בעצם חוששים לתפיסה דמיונית של בן אדם או תפיסה של אמונה. קודם כל תזכור, השורש הוא לפני החוששים לתפיסה הדמיונית של בן אדם. קודם כל הבעיה היא שהוא לא יודע. קודם כל הבעיה מתחילה בזה שהוא לא איש אמת, שהוא לא יודע תמיד מה האמת. הבעיה מתחילה שם. הבעיה נהיה יותר מורכבת כשהוא גם לא יודע להגיד שהוא לא יודע את האמת. כשהוא מתחיל לדמיין שהוא יודע את האמת כשהוא לא יודע את האמת. אתה מבין? תעשה שני שלבים. שלב ראשון זה מתחיל בזה שהוא... הוא רואה דם, הוא רואה שתיית דם. אז קודם כל, אם הוא היה איש שכל, אז היה הוא בודק. לא. הוא היה שואל. לא, קודם כל היה מדיני שכל. אם הוא היה איש שכל, הוא היה יודע. אם היה לו שכל מושלם, אז הוא היה יודע. שזה דם דגים. אבל אין לו שכל מושלם. אז לכל הפחות היה צריך להגיע לנקודה שאני לא יודע. לא יודע. אתה יודע? אתה מחויב? זה מחויב שזה? לא יודע. לא בדקתי מזה. נכון. עכשיו... אבל הוא... אבל הוא לא... אפילו לא נשאר במצב שלא יודע, אלא... כבר... מעטים. זה... הוא היה צריך להגיד שאפשרי שזה דם דגים, דם מותר, אפשרי שזה דם איסור. נכון. אבל הוא לא, הוא לא מתקדם עוד צעד לכיוון השלילית. שופט את זה כבר כמחויב שזה דם דג, דם בימה אחרת. ולמה הוא מחויב? כי ההרגל שלו, כי בדרך כלל שהוא רגיל עם הדם, רגיל עם דם חייב אוף. בדיוק, בדיוק. דם בימה חייב אוף, לא דם דג. אוקיי. אתה מבין בעצם את המשמעות של זה. זה אומר שאם היה בעולם יותר דם דגים מדם בימה וחיה, יכול להיות שהיה מותר. משמעות של זה באמת ככה? לא יודע. אז אני אומר לך, תבדוק בהלכות אחרות, יכול להיות שאם יש יותר את ה... אולי, יכול להיות שאם יש יותר את המותר מאשר את האסור, אז אין מראית עין. אולי. אולי זה התעלת לי שאלה שהייתה לי בזה. כי הייתה לי שאלה, למה לא גזרו מראית עין על חלב? שאני שותה חלב. מראית עין יכול לגזור כל דבר. יכול להיות שאסור לך להתמסור לך בשבת ללכת לשם, שלא מראית עין שלחת לכיוון אחר. למה שתי החלב? כי זה יכול להיות חלב תמיה גם. נכון. אוקיי, נכון. זה אותו דבר, חלב תמיה וחלב זה דומה. כי יש יותר קשר מאשר אתה מגיע. לא, אני אומר, יכול להיות. יש קיים כזה, זה יכול להיות שזה... כן, אבל ברגע שאתה מתחיל להבין את השורשים, אז אתה כבר יכול למצוא את ההבדלים, למה פה מותר, למה אסור. אוקיי, תמשיך. אז הוא לא יודע. אז הוא לא יודע, ואז הוא מחייב את האפשרי. ולא רק שהוא לא מטיל ספק. אלא הוא מחייב שזה דם בימה חייב אוף. מחייב לחיוב הלא נכון. החיוב הלא נכון. שזה נקרא עבודת אלילים. מה זה עבודת אלילים? אלוהים זה מחויב המציאות. מה זה עבודת אלילים? אתה אומר, זה מחויב המציאות. מה זה מחויב המציאות? זה אפשרי בכלל, אפשר לשבור אותו. לא, זה מחויב, הוא מחויב. מה הוא מחויב? הוא אפשרי. תבין? זה, מה המהות של עבודת אלילים? שהוא מחייב את האפשרי. הוא אומר, אני חייב להשיג משהו. מה אתה חייב? אתה בכלל חייב משהו אחר. כי יש, האם אני חייב? ויש, אני חייב. מה אתה חייב? אתה בכלל חייב משהו אחר. זה כמו, אתה בכלל רוצה משהו מסוים. עכשיו אתה קם בבוקר, אתה אומר, אני רוצה מה? אני רוצה להיות בריא. דוגמה, אני רוצה להיות בריא. עכשיו רגע, מה עשית פה? יכולת לשאול, האם אני רוצה להיות בריא בכלל?
לא, מה זאת אומרת? אתה אפילו לא שואל. אתה אומר, אני רוצה להיות בריא, מבחינתך מחויב שאני אהיה בריא. אבל אם היית יודע את האמת, היית יודע שזה לא מחויב. אתה יודע מה מחויב? משהו אחר בכלל מחויב. זה בכלל, מה שאתה רוצה זה בכלל משהו אחר. זה לא זה. זה בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו דבר. בדיוק. לא שונה, אותו דבר. כל דבר שהוא אפשרי, אם אתה הופך אותו למחויב, אז אתה עושה את אותו טעות. זאת אומרת, אפשרי שהוא דם בהמה וחיה, והוא אמר, זה מחויב שזה דם בהמה וחיה. לא, זה דם דגים. אבל כל דבר, לפי השם, אני מבין. אז כל דבר זה אפשרי. נכון, אז מה מחויב? לא יודע. נכון, יפה, יפה. אז מה מחויב? לא יודע. אז מה זה אומר? אז מה מחויב? אני לא יודע. אז אם עכשיו אני אומר לך מה מחויב, מה תכתוב שם? אני לא יודע מה מחויב. אז מה תכתוב? אני אכתוב שאני מבין שזה מחויב. לא, אבל צריך לכתוב משהו, מה תכתוב? תשאיר, אל תכתוב. כלום. מה מחויב? כלום. שום דבר לא מחויב. מה מחויב? כלום. לא יודע. אין כזה. זהו. אז מה? אז זהו, אז כלום, לא מחויב. אז מה? מה, אז מה, מה אתה רוצה? אז מה השאלה? אם שום דבר לא מחויב, אז מה השאלה? איזה שאלה? אתה חייב למצוא שאלה? אין שאלה. מה הבעיה? אתה משוחרר. מה? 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 אבל מה? מה פתאום? אז מה זה זה? אז מה זה הכל? אז מה זה השכל? מה זה האנשים? מה זה? אבל השאלות שלך נובעות מזה שאתה חושב שיש משהו מחויב. אתה לא יכול לשאול שאלה בלי שתחשוב שיש משהו שהוא מחויב. תבדוק את זה. לא הבנתי. אתה לא יכול לשאול שאלה בלי שתחשוב שיש משהו שהוא מחויב. אם אתה באמת... תחשוב ששום דבר לא מחויב, לא תהיה לך שום שאלה. שום שאלה בשום נושא. אבל אמת, אני לא מבין, לאן מגיעים כאילו, אתה מבין? לאיפה מגיעים? מגיעים לשיגעון. שיגעון? אלוהים הוא כל כך חכם שכשאתה פוגש אותו, אתה אומר זה משוגע. מה זה משוגע? זה אלוהים, הוא כל כך חכם, ואתה כל כך משוגע, שאתה אומר הוא משוגע, זה לא הוא משוגע, זה אתה משוגע. לא. למה אתה משיגע? לא, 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 תעצור, כי עכשיו עשית את אותו דבר, כי עכשיו עשית את אותו דבר. כשאתה אמרת שיגעון, אתה חייבת את האפשרי. אפשרי שזה חוכמה גדולה, ואפשרי שזה שיגעון. אבל אתה, לא רק שלא הטלת ספק, היית יכול להגיד, ובסוף מגיעים לתפיסת מציאות לא רגילה. אתה לא אמרת את זה. אתה אמרת, מגיעים לשיגעון. זאת אומרת, אתה כבר הוספת את הפירוש של השיגעון, אולי זה פירוש של חוכמה. אתה שמת לב לי עכשיו עשית את זה. מה הבנת? הנה עכשיו ראיתי את הדוגמה מעכשיו. מה ראית? תסביר את זה. לא, כאילו לקבוע, אם אנחנו אומרים שהכל אפשרי, אם נניחים שהכל אפשרי, אם נניחים שהכל אפשרי, אז אני שאלתי, אז לאן אנחנו מגיעים? כאילו... אז... מה זה בראש שלך דמיינת? אז איזו תפיסה מוזרה כזאת. כן. ואז מה אמרת? אמרתי שזה שיגעון. יפה, עכשיו מה האמת? זה סתם מילה. לא, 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 זה חשוב, חשוב, חשוב. הסיבה שאתה לא מבין את עצמך זה כי אתה חושב שמה שהאמת זה שיגעון. לא, לא, אני מתכוונת להגיד זה משהו שאני... למה עושים? אז לאן מגיעים כאילו? אל תברח, אל תברח. לא, בסדר. אתה אמרת שזה שיגעון. נכון אמרת? כן. מה זה אומר? המילה שיגעון זה עובדה או פירוש? שיגעון זה פירוש, אולי זה לא שיגעון, מה ההפך, אולי זה אש. מה ההפך של שיגעון? חוכמה. יפה, עכשיו איך אתה יודע שזה שיגעון, אולי זה חוכמה? כן, אני לא יודע. אז למה אמרת שיגעון? יחסית. בגלל אנשים כמוך אסור לשתות דם דגים. כי הם לא בודקים, אומר לא, זה שיגעון. אולי זה חוכמה, אולי זה מותר, אולי זה הכי טוב. יחסית למוכר. כי אתה לא מכיר את זה, אז אתה אומר, זה שיגעון. זה בדיוק אותו דבר. לכן אמרו, תקשיב, אל תשתה דם דגים, שלא תסתבך. לא, אבל אני אומר... אוקיי. זאת אומרת, אתה אומר שאתה לשתות. אז לפי זה, בכלל גם מותר לשתות הכל. גם דגים... עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אני אומר, לפי מה שאני אומר עכשיו... גם בלכתחילה, למה בכלל יש תורה? למה בכלל יש תורה? למה יש תורה? בדיוק כמו אותו סיבה, כי אם היהודים שאתה מחובר לבורא 24 שעות ביום,
אז מה צריך? מה תעשה? תעשה מה שאתה רוצה. ובגלל שאומרים, אתה יכול בטעות לדמיין שאלוהים לא פה, אז אומרים, תעשה מצוות, יש תזכור שהוא פה, כמו הקסקסים. לא, זה מה שאני אומר. ולכתחילה עשו את התורה כדי להזכיר לך את הבורא. מה זאת אומרת להזכיר? כי אתה יכול לשכוח. למה אתה יכול לשכוח? כי אתה, יש לך שיגעון בראש. כן, אבל על המחשבה שהכל אפשרי. כן. נגיד מבחינתי, כן. אוקיי, אוקיי. אני לא יודע מה... אני מקשיב. אז לאיפה אני מגיע בסוף? לאיפה אתה מגיע? לא יודע. בוא תחשוב. מה יכול להיות? מה יכול להיות? לאיפה אתה יכול להגיע? מה האופציה? אני יכול לחשוב שבאמת... באמת הכל דמיון. דמיון? אבל אם הכל אפשרי, אז הכל אפשרי. אבל גם אין הבדל בין מציאות לדמיון. זה לא הכל דמיון, הכל זה מציאות. הכל זה מציאות אפשרית, מה? לא. אם הכל אפשרי, אז אתה כבר בסוף לא מבדיל בין אפשרי למחויב. נכון. הכל, אז זה לך, אני לך, אז יכול להיות גם מחויב? אז כבר אין שאלה. אז אתה תן שאלה. אנחנו חוקרים את המציאות, נכון? האם במציאות יש משהו מחויב, משהו אפשרי, או ש... עכשיו כאילו כרגע יש מחויב, יש אפשרי, נכון? נכון. זה שהכל אפשרי, זה אפשרי או מחויב? מה? ואז אתה אומר, הכל אפשרי. כן. וזה עצמו אפשרי או מחויב? אולי הכל מחויב? זה גם יכול להיות, כן. אז מה השאלה? אז מה השאלה? אם הכל אפשרי, ויכול להיות שהכל מחויב, יכול להיות גם, אז מה השאלה? יכול להיות שהכל מחויב בכלל. נכון. אז מה השאלה? יש הבדל בין אפשרי למחויב? אפשרי שכן, אפשרי שלא. אפשר לשאול שאלה, אפשרי שכן, אפשרי שלא. האם יש שאלה? אפשרי שכן, אפשרי שלא. גם וגם. ואז לאן מגיעים? לאיפה אתה רוצה להגיע? לאיפה אתה רוצה להגיע? לאן מגיע? לאיפה אתה רוצה להגיע? אולי תגיע למקום שכבר לא אכפת לך לאיפה אתה מגיע. מה זה אומר שהגעת? תראה, אם אתה מגיע ואתה עדיין מנסה להגיע, אז עוד לא הגעת. נכון? אם אתה אוכל ואתה נשאר היום, אז אתה עוד לא שבע. איך אתה יודע שאתה שבע? שאתה לא מחפש לאכול. בסוף תגיע למקום שלא אכפת לך לאיפה אתה מגיע. אז הגעת. אתה לא מבין את זה? לא יודע, סליחה. מה שמעת שאמרתי? אם אתה, יש מקום שאתה מגיע, שלא אכפת לך על זה. כאן אתה מגיע, ואז הגעת, ואז אתה יודע שהגעת. כשלא יהיה אכפת לך יותר לאיפה אתה מתקדם, זה סימן שהגעת לסוף. מה שאמרתי עכשיו, גם זה לא נכון. כי בסוף, אתה יכול גם לרצות להתקדם, וגם לא אכפת לך לאיפה, גם וגם. אלוהים גם אכפת לו מה הוא עושה, עובדה שהוא עושה, וגם לא אכפת לו מה הוא עושה, כי הוא לא אכפת לו, הוא אלוהים, הוא בכל מקרה עושה מה שהוא רוצה. בוא נחזור לסוגיה, לעניין עצמו. מה אתה מבין? מה הבנת במה שדיברנו לעצמך? באופן כללי מה הבנת? באופן כללי ש... אני רואה שתי קווים פה. קו אחד של שאני פועל מתוך אמונה. דרך אגב, בפעם הקודמת שדיברתי איתך, דיברתי איתך על המחצה, המחצה בכל הסיפור. זה גם כן אותו דבר. למה זה אותו דבר? למה זה בדיוק אותו דבר? כי אם היית רק לפי השכל, אז אתה יודע אם זה מותר או אסור. אבל בגלל שאתה לא יודע הכל, לכן אומרים לך מותר, אסור, כי אולי זה דומה. זאת אומרת, כי אם היה מחויב לך שזה מותר, אז מותר. אבל זה אפשרי מותר, אפשרי אסור, ולכן אתה מטיל ספק ואתה אומר אסור, שמה, זה דומה לדם, זה דומה בתהליך. זאת אומרת, אולי האפשרי הוא מחויב לצד הזה, לכן אבל גם אסור. זה דומה לסיפור, זה תמיד אפשרי ומחויב. האם מחויב שהבשר כשר? לא, אפשרי. אוקיי, האם יכול להיות שהוא לא כשר? אפשרי. לכן, אל תאכל שבע, הוא לא כשר. זה אותו תהליך. אבל אם היית יודע את הדבר, אז אני חושב, אני יודע שזה כשר, אני יודע שזה מותר, עוד איזה סורת בהם. בסוף זה הכל משחק של אפשרי ומחויב, זה מחויב, זה אפשרי. ספק. הספק
מעביר אותנו מהאפשרי למחויב, המחויב לאפשרי. אתה לוקח משהו שהוא מחויב, אתה מטיל לספק, הופך אותו לאפשרי, ואז אתה יכול לגלות מחויב אחר, אתה יכול להישאר בספק. אני בסוף אראה לך שכל פעם שאתה תביא לי נושא, אני אראה לך, אני אחבר לך אותם. ואז אתה תלמד נושא, ואז שאתה לומד, אז במקום לדבר, אם מותר לשתות על הדגים, אסור לשתות על הדגים, אתה לומד דברים תהליכים. ואז אתה גם בשתי דקות כבר תתפוס את ההלכה. כשאתה לומד את זה, אתה כבר טיק טק תבין מה אמרו, למה זה, זה, הבנתי, זהו. בואו אני אסביר לכם כבר, אין פה מה להתעמק, למה? אני מבין, זה מדמה, דמיון, זה מותר אסור, שאולו, סגור, בואו אסביר לך את בגלל. מה, אתה מבין, איך זה, מי גילה לך? תגיד אליהו נביא. אוקיי. נו, אז דבר. תגיד, אני מעביר שיעורים אליהו נביא. מי מעמד אותו, הוא בא לשאול את זה, אני מסביר לו. טוב, בסדר. כן. נעשה עוד דוגמאות. כן, לא, רגע, בוא נדבר על זה, אבל בוא תגיד לי מה הדבר שאתה, מה יצא לך מהדו-שיח הזה? יצא לי שתי, אני חושב, נגיד לי באופן אישי, ובכלל אנחנו פועלים מתוך שתי ראיות. ראייה אחת... חשבתי שתגיד שלוש. לא יודע. שלוש? שלוש. ודאות, ספק, וודאות שקרית. אבל אפשר תמיד לצמצם לשתיים. זאת אומרת, מה שהוא עושה בפועל זה תפיסת המחויב, זאת אומרת, הידיעה האמיתית, שאני מתוך ידיעה, אני שופט מתוך ידיעה, והקו השני זה אני שופט מתוך דמיון, מתוך ידיעה. אל תשתבך, קודם כל שאתה אומר מתוך ידיעה, אז ההפך זה חוסר ידיעה. כשאתה אומר שני הפכים, בהפך תמיד תשתמש במילה של הראשון. אם אמרת ידיעה, תגיד ההפך זה חוסר ידיעה, שזה אמונה. אבל תמיד תשתמש במילה של הראשון. זה היום, חוסר ידיעה שזה הדמיון, האמונה, והרגל. אז... המלטיים בעצם, היסור מערך עין זה בא למנוע ממני שלא יכנס לדמיון, שאני לא אשפוט לפי דמיון, אני אשפוט לפי שכל. לא, בגלל שיש מישהו ששופט לפי דמיון... כדי שלא למנוע ממנו להיכנס לדמיון... להציל אותו מהדמיון, אתה לא מונע ממנו להיכנס לדמיון, אתה מציל אותו מהאופציה שהוא ייכנס לדמיון. אם כי מה שיצא לי, זה רוצה לשאול אותך קודם, אם כי בסופו של דבר באמת לא תיקטע אותו. למה? כי כשהוא רואה... הוא רואה, נדמה לי שהתגשת את זה, שהוא רואה את הקסקסים. גם יכול להגיד, אולי זה אסור, הוא רק שם קסקסים, גם יכול להיות. אז מה הוא אומר? כנראה שזה דבדגים. כן. אבל בעצם פה... גם לא, הוא לא יודע בוודאות. הוא אומר, אולי, אבל יש לו יותר הסתברות. הסתברותית, הוא אומר, אם זה קסקסים, זה קסקסים. זה יכול להיות שזה גורם לו להישאר בספק. יכול להיות שזה מוציא אותו מהוודאות שזה דם בהמה וחיה, וזה, גם אם זה לא מביא אותו לוודאות שזה דם דגים, זה לפחות מביא אותו לספק אם זה דם דגים או דם בהמה וחיה. הבנת? לא, התכוונתי להגיד... אבל הבנת אמרתי? כן, כן, אבל התכוונתי, לא, אני רציתי לחדד נקודה מסוימת בזה. שגם אם אני שם קסקסים, בעצם לא תיקנתי את הראייה שלו באמת. לא. הראייה שלו נשארה איכשהי. הוא עדיין בדמיון מסוים. בצד שני. כי אם הוא היה מתוקן, אז לא היה צריך קסקסים. נכון, הוא פשוט לא יודע, אומר, לא יודע, וזה, נכון. בצד שני, כשאתה שם קסקסים, אז יכול להיות שבפעם הבאה שהוא יראה מישהו שותה דם, הוא יגיד, רגע, אולי זה דומה לרוא ששם עם אדם יודם קסקסים? אתה מחנך אותו שה... להטיל ספק. כי הוא רגיל לראות דם במה בחיה. עכשיו הוא רגיל לראות עם קסקסים, דם דגים, דם דגים, דם דגים. אז איך קמנו אותו? אז אם יום אחד הוא יראה מישהו ששכח לשים קסקסים, אז בראש שלו הוא יתן לי ספק, אולי זה דם דגים. כמו בדוגמה שלי, אם אני מגיע לאיזה משהו לא מוגדר, אז אני לא אגיד שזה שיגעון. נגיד פעם הבא בתהליך אחר, אז אם אני... כל דבר שאתה לא יודע, תגיד לא יודע, אל תסתבך. מה שלא יודע, אומר לא יודע. או לעלות משהו בתור השערה בלבד. לא, אבל תמיד תיתן את שתי האופציות. מה? תמיד תיתן גם את האופציה השנייה, השערה, וגם את השערה הפוכה. שאני לא יודע.
מה זה ישר? לא, שני הצדדים. יכול להיות שזה שיגעון, יכול להיות שזה היגיון. אוקיי, מה עוד הבנת מהשיחה הזאת? מה אתה אומר על צורת ההתבוננות בדבר? זה לא נתפס מאוד רחוק. מה? אני רחוק מאוד. למה? למה רחוק מאוד? עכשיו אתה רחוק מאוד. אולי רחוק, אולי לא מאוד. כן. תמיד, אבל גם מאוד. אולי רחוק קצת, אתה יודע, רחוק מאוד. האם זה מחויב שזה רחוק מאוד? אולי זה רק אפשרי שזה רחוק קצת? הנה עכשיו, דוגמה בזה. בדיבור שלך, אתה עוד פעם משגע את עצמך. תגיד, אני רחוק. גם רחוק, אולי אתה קרוב. תגיד, אני לא שם. איך אתה יודע שאתה רחוק? איך אתה יודע שאתה רחוק מאוד? אולי אתה קרוב מאוד? מה הבנת מה אמרתי עכשיו? עכשיו גם כן, זה לא אותו דבר. זה אותו דבר, נכון, אבל אתה נתת לך דוגמה. זה ממש אותו דבר. מה ראית? כי אני חייבתי את האפשרות, את האפשרות. אפשרי שאתה קרוב, אפשרי שאתה קרוב קצת, אפשרי שאתה קרוב רחוק, אפשרי שאתה רחוק, אפשרי שאתה רחוק קצת, אפשרי שאתה רחוק הרבה. מה אתה אומר? אני רחוק מאוד. אותו בעיה בדיוק. אז בכל החיים שלך זה ככה, זה לא רק פה, זה בכל החיים. מה? אוקיי. אז מה אתה אומר בעיקר? בוא תתחיל מהתחלה. אז מה אתה אומר על הצורת חשיבה הזאת? זה דבר גדול מאוד בעיניי. מה שיש לי. למה? למה? מה אתה מרגיש? מה אתה מרגיש? כאילו מה... איך אתה... מה זה... כאילו מה זה נתן? מה זה נתן לך ההבנה הזאת? נגיד בעיניי, זה דבר מאוד קטן. אני לא מבין מה זה נתן בכלל. מה זה נתן? כאילו מה עשינו פה? סתם, כמו שתינו מים. כאילו זה בלי להתאמץ בכלל. זה כאילו לתרום משהו מעין עולם הבא. מבחינתי כאילו זה לתרום משהו מעין עולם הבא. אוקיי, למה? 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 אתה חווה את זה כמו התגלות סודות התורה. למרות שתבין שמה שאני מסביר לך פה, זה עצמו גם לבוש גשמי. כי אם תבין את זה, אז רק תבין את הפנימי יותר. כי גם מה שאני מסביר לך, העומק, זה רק בחיצוני, זה לא העומק של העומק. בעומק של העומק, עוד עומק, ועוד עומק, ועוד עומק, עד שתראה את הסוף. כי מה שאני... אני אגיד לך למה, כי לעומת ההבנה שלי, אין אחיזה במה שאני... משהו מנסה לך לחוץ רק. אתה מסתכל על דברים בצורה טכנית, אתה כאילו מסתכל בצורה טכנית. רגע, זה מותר, זה אסור. פתאום אני מגלה שכל שאני יכול להבין אותו, אני יכול לזדהות איתו. אתה יכול אפילו לעשות איתו משהו, להשתמש בו. כן, כאילו זה חי, זה לא משהו מעשי מסוים. זה תורת חיים. אם אתה לומד את זה ככה. תורת מתים, נכון. אם אתה לומד את זה ככה. זה לא זה חוקים מסוימים, לא מסוים, שם מסוים. מה? זה לא איזה חוק. כן, זה צורת חשיבה, זה צורת חשיבה. נכון, זה צורת חשיבה. אז לכן אני מאוד מאושר ללמוד את זה ולהבין את זה. רק השאלה שנשאלה, איך אתה מגיע לזה? איך אני מתקדם לקראת? אז אני מסביר לך, אז מה הבנת? מה עשינו פה תהליך שכלי? נגיד, הראתי לך איך אתה מנתח, אתה לא שואל חופץ רגע, למה מגסקסים מותר? חכה, קודם כל, למה אסור? אוקיי, לא בודק, אוקיי. מה זה מראית עין? קודם כל, מה זה הפשוט? מה זה מראית עין? מה זה לא מראית עין? מה הבעיה במראית עין? איך מבוססת מראית עין? מה היא עובדת? קודם כל ניסינו להבין מה זה מראית עין בכלל. לפני שאתה חופץ לי למה זה אסור, למה זה מותר, מה זה מראית עין? מראית עין פירושו שהוא ראה, אבל הוא לא ידע. הוא האמין. והוא גם לא עמד לי ספק. אם הוא עמד לי ספק, לא היה בעיה. הבנת? יפה, ואז אתה אומר, ואסור. רגע, אז למה גם הבית אסור? כי זה גם מראית עין, כי זה אמונה, כי זה הרגל, כי זה פה, כי זה שם. יש תהליכים, זה לא סתם. זה לא גזירת הכתוב, יש שכל בדבר. טוב, עכשיו נעשה הסקה, נמשיך.